לעשות שת"פ שנוגד את הערכים שלך, אבל תמורת מלא כסף. אופק? Maybe it's Maybelline. קבלו את האורח שלי להיום, הדנסל קינג של ישראל, מרקיד הקיטים הבינלאומי, קבלו את אופק הדנק! let's go, let's go, let's go, let's go! מה העניינים, מייבלין? מה קורה פרידה? מה קורה? עושה את זה רשמי. רשמי. התחלת בבית ספר? איפה התחלת? באשקלון הכל קרה, וקצב אחר, פתאום את יודעת, אנשים אחרים, דברים אחרים. אנשים נוטים לראות אותי קשוח ודמות כזאת עם חוספסת וזה, אבל לא, אני גדלתי בבית חם. ברוך השם, ברוך השם. בגלל זה גם אני חושב שאני נמצא במקום שאני נמצא בו היום. אמא שלי שלחה אותי באשקלון לפיתוח קול. הכתיבה שלך היא בעיניי בינלאומית, כאילו, אתה מביא משהו בארץ שוואלה לא הרבה מביאים. מדינה יחסית שמרנית, אנחנו מדינה קטנה. נכון. לבוא להגיד את הדברים האלה. אתה יודע, דנסול, ואני מכירה דנסול טוב, אני גדלתי, כאילו, שומע, אני גדלתי על וייבס קרטל, אני הייתי רואה סרטונים שלו מהכלא, איפה אתה? מה? כן. רגע, מה, כלא? לא שאני הייתי בכלא, אני ברוך השם היה לי עורך דין טוב. אתה חוטף לי קורות, כאילו. אני חוטף. אמא של איזה ילד אמרת לי, יש לך שירים גסים. הייתי אומר לה, יאללה, אל תקני לו טלפון. מי שמע לקנות לו טלפון? כן. היום אני מבין שזה יותר בפרופורציה, היום אני צריך לעשות את זה יותר חכם. טוב, אז אופק, אתה גדלת בבית של בנות, ואתה בזוגיות עם הדס הנדירה. כפרה עליה, שמשמור אותה. אז אני הולכת לעשות פה מבחן, לראות את הבקיאות שלך במוצרי איפור. מבחן. אז יש לנו פה את הסופרלוק. זה מסקרה, לא? מסקרה לריסים? מסקרה זה לריסים, לא? יפה, לא. זה ג'ל גבות. זה המוצר הכי חם אצל כל בנות ישראל, כולן מחפשות את ג'ל הגבות המושלם. הוא גם לא משאיר לבן, הוא סופר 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 עמיד, כשמו כן הוא סופרלוק. נו, וואו, אמריקה, תגיד שלא. לא נביא זה להדוס. זה אחד קל. באמת, אם את זה אתה לא יודע, אנחנו בבעיה. מה זה מייקאפ? יפה, מה זה מייקאפ? מה, איפה שמים? מה זה מייקאפ? מייקאפ זה מה ששמים לפני האיפור. יפה, ככה, על זה הפנים. בעצם בדיוק, מורחים איזה שכבה אחידה על כל הפרצוף, זה מאחד את כל הפנים, זה נותן כזה... אני חושב שאם לא הייתי הבן זוג של הדס, נו. זה לא היה עובד כל מה שקורה פה. לא הייתי מנחש הדס, כלום. כן, היא מתאפרת. יש אותה. Maybe it's Maybelline. בערך לפני שנה הייתי מאושפזת, הייתה לי דלקת גרון. כן, הייתי מאושפזת יותר מדי זמן, וכששחררו אותי זאת הייתה חגיגה גדולה. זרקתי את הפיג'מה של הבית חולים, שמתי טרנינג, וזימרתי את אחד השירים האהובים עליי, והיום אנחנו הולכים לבצע אותו ביחד. אם רק תגידי לי בו. בדיוק, אתה מוכן? אני מוכן מאז שנולד. תגידי בוא לפה. תגידי בוא לפה. מה קורה חברים? כאן אופק הדנק פרידה ומייבלין. אם רק תגידי לי בוא, אני אבוא כל יום. נכון, שמעתי את שרה בכל הפזמון האחרון. בכל מקום, תמיד שימי עלייך שחור, שפתון אדום, מחמיא לך מאוד, שהיא חושפת רק בא לי לראות. עוד מהאור שלך לא יכול להוריד העיניים ממנה. Maybe it's Maybelline. אנחנו הולכים לשחק עכשיו משחק שלך מייבילין ומייבילו. אני הולכת לשאול אותך מספר שאלות ואתה צריך לענות לי אם זה מייבילין או שזה מייבילו. אוקיי. טוב, לעשות שת"פ שנוגד את הערכים שלך אבל תמורת מלא כסף. אופק? מייבי? לא. כנ"ל, מייבי לא. להשתתף בתוכנית ריאליטי. אני עד היום זוכרת את התקרית שלך עם אסף אמדורסקי. להעלות לבמה מישהו מהקהל. מייבי. שווה ברמות. האמת שבחיים לא עשיתי את זה. אבל זה מה? מקום בחיים. את חייבת לעשות את זה. כן. הבת זוג שלך שומעת שירים של אומנים אחרים. מייבי לא! היה לי סופר כיף איתך, אתה יודע שבאת למונית שלי. איזה כיף. אתה אחד יחיד ומיוחד. מונית חמה מאוד. תבוא גם שנה הבאה. להכיר פרידה, תודה רבה למייבלין, תודה רבה עם ישראל, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו נמשיך בפעילות. פיס!